ערב טוב לכולם, ירון, אורלי, אבי, כולם אחד אחד. באמת כנעזר ביועצים סדרתי כמו שהבנתם. אז יועצים ויועצות, כל איש מקצוע, אתה יודע, יש את המושג בחיים שלנו שנקרא sharing information. כמה שיותר אנשים לערב, אני מאמין בזה, מאמין גדול בזה. אני לא חושב שהשכל מונח אצל אף אחד באופן מיוחד, ואף אחד אין לו מונופול על השכל, ולכן צריך להקשיב לכולם, ואתה אף פעם לא יודע מאיפה מגיעה העצה הטובה. אף פעם. זה יכול להיות מהעוזר, זה יכול להיות מהמשפחה, יכול להיות מחבר, יכול להיות מפרופסור שהולך להפגין נגדך. זה אף פעם אפשר לדעת. לכן באמת צריך להקשיב. ואני לא חושב שיש דרך אחרת. אני חושב שזה חובה, זה חובה לקחת אנשים מבחוץ. אני מדבר על משרד כמו שלי, גם כשהייתי שר תקשורת, גם רפורמות הסלולר, למי שזוכר, היה לנו את נרה, גם היה לנו שם מפגש. הייתה נרה, הייתה חברה חיצונית, נרה, שבאמת עשתה עבורנו עבודה גדולה מאוד, ופילחה את השוק, הכווינה את השוק, נתנה לנו תעריפי קישורית, למי שזוכר הדברים הבעייתיים שהיו, והיינו באמת צריכים אנשים חיצוניים. כי אם אני צריך לקבוע כמה עולה שיחה, אני לא יודע לעשות את זה. אני מאוד רוצה, לא יודע לעשות את זה. אני לא יודע כמה עולה שיחה. איך מפרקים שיחה? מה זה קישורית? מה זה נדידה? ומה זה מעבר? והסיב האופטי? וכמה עולה סייץ? וכמה שעולם ארנונה על כל אנטנה? שיחה יש לה עלות, יש לה מרכיבים. אז צריכים לקחת אנשים מקצועיים. זה פעם אחת. אנשים מקצועיים כמקצועיים. פעם שנייה, להוציא מדיניות. הזכרנו פה את נושא הנכים. ועכשיו אבי, ירון ירשה לי להגיד משהו אישי. כשנפגשנו, אמרתי, תראה ירון, אני הייתי שר רווחה. יש פה עוול מובנה לקבוצה הזאת. עכשיו אני שר אוצר, אני לא יכול להגיד, מה, תן את כל מה שיש, כי בכל זאת יש לי. תראה איך עושים את זה הכי טוב שאתה יכול, כי זה מה, ועכשיו אני אומר לכם, תסלחו לי על חוסר הצניעות, פה אני אפרד מהצניעות. אמרתי, תשמע, רק הזדמנות לתקן את זה רק שאני פה. יבוא מישהו אחר, אני לא יודע מה יהיה. אולי יהיה יותר טוב, אבל כרגע, עד מה שהיה עכשיו, תנצל את זה שאני פה, ואנחנו נסדר את זה, מה שאפשר נסדר, לא היה קל. עם מאבקים קשים ויש עוד קבוצות שמרגישות פגועות וכואב לי עליהם, אבל אמרתי לו, ירון, בוא נראה איך עושים את זה. באמת, אבל מצד שני, אמרתי לו, תעשה את זה הכי טוב, אבל בחודש. אז הוא אמר משהו כזה, אתה רוצה לאכול בלי הגבלה ולהרזות. אין דבר כזה, אתה רוצה עבודה טובה, אני צריך 3 חודשים, ואז סחבנו עוד קצת, אתה זוכר. אבל זה סוג של יועץ ליישם מדיניות. ליישם מדיניות, ומרוב הלחץ, רק שתבינו, הוא חזר מים המלח, באתי לו בביתה, מוצא שבת זה היה, ושם סגרנו את כל מה שצריך, כמובן, עם הסיוע של אבי ניסנקורן, סגרנו את העניין הזה. ולכן אני אומר, פה יש מדיניות. במקרה של ירון, כמעט קיבלנו הכל, לא נעים להגיד, אלכס, אל תשמע, גילחנו משהו מהצד, אבל בגדול זה היה בסדר. אתה זוכר את זה? גם הוספנו עוד 100 מיליון אחר כך, אבל זה נושא מדיניות. אבי ניסנקורן דיבר על עובדי קבלן. שוב, אנחנו חושבים אותו דבר, רק בואו איך עושים את זה הכי טוב. אי אפשר לקלוט את כל העובדים, מה שבואו נאמר, באמת עוולות של 70 שנה, או 40, אני לא יודע כמה, מה זה, מתי התחילו עובדי הקבלן, אי אפשר לסיים את זה ב2-3, זה לא אמיתי. אז עשינו את זה כמובן בהדרגה, ואנשים שבאמת היו הכי חלשים, עובדי ניקיון, אחר מכן עובדים נוספים. אז זה החלק של היועצים, אבל אני רוצה דווקא באמת להתמקד על השקף האחרון שלך, מר פישמן, של פוליטיקאים בסוף משלמים את המחיר. זה לא עניין של משלמים את המחיר. כלכלן ובאמת אנשי המקצוע גם במשרד האוצר, גם במשרד תקשורת, גם במשרד הרווחה, הוא יש לו את התפיסה, יש לו את המודלים שלו. יש לו את המודלים שלו, ואני יכול לכבד אותם. דרך אגב, אמרתי לארנון שם,
היו אצלי פעם שני כלכלנים, למדו אצל אותם מרצים, 4 שנים, שילמו אותו שכר לימוד, שתו אותו קפה בקפיטריה, זה אומר משהו צפון, השני אומר דרום. אבל כל אחד מאמין במודל מסוים, וכל אחד, כמו שאנחנו מכירים, כמו בכל דבר, יש מודל, אתה לוקח את הנתונים, מכניס למודל הזה, תכניס את הנתונים במודל השני, ותקבל מדד כזה, תקבל מדד כזה, תקבל מספרים כאלה, אתה מכיר את זה, אני לא... ולכן פה בקטע ופה החלק של איש הציבור. איש הציבור, אדם שצריך להיבחר. אנחנו משתדלים לפחות לראות את כל התמונה. לראות את כל התמונה, ולא תמיד אתה מקבל את התפיסה שהאדם צריך לשרת את הכלכלה. לא תמיד. אדם צריך להיות חלק מהכלכלה, צריך להיות פריון, הוא צריך לקום לעבודה, וצריך להיות אזרח מועיל. אבל יש מקרים שבאים קבוצות של אנשים, אני לא אומר כלכלן כזה או אחר, שבאים אומרים לך, אדוני, הבן אדם נועד לשרת את הכלכלה. ואנחנו אומרים, כי אנשי ציבור, במצב מסוים, כמו היום, כשהמשק חזק, אני לא הייתי עושה את זה ב-2015, נכנסנו, ואחד באמת האנשים שגם התייעצתי איתו, כשנכנסתי וראיתי את הנתונים של המשק, זה היה ירון זליחה, הייתה בחינם, אני בדרך כלל לא משלם, ולכן אני תופס אותו בדרך, אז אם אני אזמין אותו אליי, זה יכול להיות חשבונית, אז ככה זה בחינם, אבל למען המדינה, וירון עושה את זה, בכיף גדול, ודיברתי איתו, באמת, אמרתי, תשמע, הצריכה יורדת, זוכר? יוני, יולי, אמרתי, תשמע, הצריכה יורדת, אני רואה הכל בשקיעה, מה עושים? תוריד מיסים, צעק, תוריד מיסים. הוא אמר 2%, מה? אמרתי בסוף 1%, עד היום הוא כועס עליי. אבל זה 5 מיליארד. ובאמת עשינו כמה פעולות ששינינו את הכיוון של המשק, וגם את האבטלה, וגם את חוזה האבטלה גם, חוב תוצר, וכל הפעולות וכל התוצאות, מקרו שאתם רואים היום, באמת ככלכלה חזקה. ולאחר מכן עברנו למקומות האחרים, הייתה לנו צמיחה 4%, אחר כך 3.5%, גירעון 2.1, נתונים מהטובים שהיו במדינת ישראל, אני חושב, לא יודע, מאז מילטון פרידמן נגיד, עד שהוא הגיע. ופה בחלק הזה, באמת היינו צריכים שמישהו יבוא מבחוץ ויגיד לך, תשמע, זה הכיוון. ואז לקחתי את ההצעה שלו, אימצתי אותה, ואני רואה שבאמת שהעסק עובד. העסק הולך בכיוון הנכון. עכשיו, איך לקרוא לירון זה לך? כלכלן, יש אדם עם חושים, יועץ, לא יודע מה להגיד, אבל הרגשתי שאני צריך לשאול עוד אנשים. המשבר הזה גדול, אני 2 בתפקיד, 1.5 בתפקיד, אני צריך להקשיב לאנשים. ירון מן הסתם, היה חשב כללי, היה עבד מדינה, עבד במדינה, יודע מה זה מדינה, יודע מה זה שוק פרטי. ולכן אני קיבלתי, מאז או לפני גם, קיבלתי החלטה להתייעץ עם אנשים. להתייעץ עם אנשים ולהסתכל ולראות את התמונה הכללית, לראות את התמונה הכללית. ותמיד ידעתי שאם אנחנו רוצים יום אחד להגיע ולטפל בנושאים חברתיים, שיש עוד הרבה מה לעשות עם זה, אנחנו צריכים להצמיח את המשק. אנחנו צריכים להגיע למצב של 4-3.5, ואם אנחנו רוצים צבא עוד יותר חזק, אנחנו צריכים 5% צמיחה. ואם אנחנו צריכים לענות על איומים, צריכים 6% צמיחה. ואם רוצים לפתור את כל הבעיות החברתיות, אנחנו צריכים צמיחה. צריכים לייצר את הכסף מאיזשהו מקום. אז על הרקע הזה, לאורך כל הדרך שלי, נעזרתי ביועצים, בדת שטרום, אם אתם זוכרים, בנקים, הפרדת כרטיסי אשראי, נעזרתי בדרור שטרום, זליחה, כמו שאתם יודעים, לאחרונה רק עם הנכים, ועוד כמה עצות מסביב, ועדת חייק, כל הנושא של בזק, השוק הסטונאי של בזק המפורסם, גם לקחתי את אמיר חייק בזמנו כיועץ, ולאורך כל הדרך נעזרתי ביועצים, לא תמיד קיבלתי, לא יודע אפילו אם זה 50% מהפעמים קיבלתי את העצות שלהם, אבל תמיד היה חשוב לי לשמוע דעה נוספת של אנשי מקצוע, כי ברגע שיש נושא, אז לוקחים יועץ ספציפי לנושא הזה שמבין בו, זה לא יועץ פרלמנטרי. ותמיד היה חשוב לי לשמוע אנשים נוספים, ואני אומר לכם ש...
כל הדברים שעשיתי, גם עמלות הבנקים, נקעתי את פרופסור האוזר, אתה זוכר? שלאחר מכן יושב ראש הרשות ניירות ערך, היה יועץ שלי לנושא עמלות הבנקים כשהייתי יו"ר ועדת כלכלה, ותמיד הרגשתי שאני נעזר בהם, אני מקבל משהו, דעה מקצועית, גם יותר רחבה, גם יותר מעמיקה, ובסוף בסוף זה המקצוע שלהם. אז אני מהחסידים של היועצים, ואני לא מהאנשים שמגדיר את הכי חכם בשולחן, זה שחושב כמוך. אתה יודע, מי הכי חכם בשולחן? זה שחושב כמוך. זה שאומר לך, אתה צודק. לא. לא, אני דווקא אצלי במשרד משתדל שאנשים לא תמיד יגידו לי שאני צודק, אני רוצה גם לשמוע דעות נוספות, ואין מנוס. בתפקידים אחראים כמו שלנו, תפקידים עם השפעה כזאת, שהם חס וחלילה. הייתי עושה טעות ב-2015, אני אומר לכם, לא היינו מדברים היום לא על סיעוד, ולא על עובדי קבלן אבי היקר, ולא על, הייתי מבקש לך לראות איך מקצצים בשכר, ולא על הסכמי שכר דיפרנציאליים ובמידה מסוימת גם נדיבים, ולא היינו מדברים על צמצום פערים. אני מדבר איך מצילים את המשק. הייתי קורא לך, ירון, בוא תעזור לו להציל את המשק. זאת אומרת, רק מהלך אחד שירון סיפר עליו ביוני-יולי 2015, במקום שהיינו מביאים את המשק למצב הזה, אם חלילה היינו ממשיכים, מאפשרים לו להמשיך ולצנוח, השיחה הזאת הייתה שונה לגמרי. בדבר אחד, במהלך אחד. ולכן, החשיבות הזאת היא גדולה בעיניי, החשיבות של היועצים הכלכליים היא גדולה, אבל הדבר הכי חשוב זה שאנשים הפוליטיים כן צריכים לקבל את ההחלטות, ולא בגלל שהם משלמים את המחיר, כי את המחיר הם ישלמו בכל מקרה, אם אתה גם קבל החלטה טובה ואתה משלם מחיר. אני כבר למדתי את זה, זה לא... אין קשר דרך אגב בין התגמול שאתה מקבל מהציבור לבין מה שאתה עושה עבורו. אתה יכול לעשות מה שזה, אבל... מכירים את זה. אז לפעמים אתה תגיד ש... לא יודע, בזמנו רק... בזמנו מי שרצה לעלות במנדטים אמר צריך להרוג את ערפאת. זוכר? אז כן, הרגו אותו 600 פעם. צריך להרוג את ערפאת, יש מנדטים. תגיד כלכלה, תגיד חברתי, תגיד נכים, תגיד ביטוח סעודי, תגיד כשיש עומדה, צריך להרוג את ערפאת. אז לא תמיד יש קשר בין מה שאתה עושה לבין המחירים שאתה משלם. לפעמים אתה עושה טעויות אדירות ואתה מקבל תוצאה מדהימה בקלפי, ולפעמים אתה עושה דברים הכי יפים ואתה לא מבין, רגע, לא גר פה, מה קרה? אבל בסדר. לכן, אין קשר ישיר בין הדברים, לא תמיד יש קשר ישיר בין הדברים, ואנחנו מכירים את זה, מן הסתם. כל אחד שננסה לחשוב, תראו שהיו אנשים שעשו דברים מצוינים למען הציבור ולא תוגמלו, ודברים איומים ותוגמלו. אבל הראייה הרחבה, ומה שנאמר בשקף האחרון, שהוא בסוף רואה ומסתכל על הציבור, ומסתכל על הבוחרים, וצריך לאזן בין האינטרסים, שפה בייחודיות של איש הציבור. פה בייחודיות של הפוליטיקאי, בייחודיות של אותו אדם, אפשר לקרוא לו מנהיג, שהוא יודע להסתכל על הכל ומאזן בין הדברים, כשהיועץ בפיר שלו, הוא נותן את העצה הכי טובה מבחינתו, הכי יעילה מבחינתו, והוא זז הצידה, ואתה נשאר בסוף עם התוצאות. אז זהו, זה שהדברים שחשובים באמת היועצים, לעזר ביועצים כמה שרק אפשר. אני תמיד ממליץ גם לאנשי האוצר, ראשי אגפים, חברים, תקימו צוות, תלמדו, תשמעו, תנתחו, ואחר כך תקבלו את ההחלטות או שתביאו אליי, אבל חשוב שהאיש הפוליטי יקבל את ההחלטות. אני מאחל לכם, אני קודם כל, תוך כדי זה אמרתי שאני אקרא את הספר, כי ראיתי שם דברים מעניינים, או שאתה בחרנה בחרת מה שמעניין אותי. לא יודע, מר פישמן, אם עשית את זה בצורה מתוחכמת, אבל גירית אותי, מה שנקרא. אז אני אקרא את הספר, ואני מודה לכם, ולכן הזדמנות באמת, ירון, מעומק הלב, על כל הסיוע. ואני חושב שגם אזרחי מדינת ישראל גם חייבים לך תודה על כל העצות הטובות שנתת לנו במשרד האוצר, והדברים שעשית. תודה רבה לכם.